בסדר, את יכולה לענות, נחכה. הלו. רק שנייה. אני הולכת רגע לחדר. הכל בסדר? כן, סתם שיחה אישית. אני מקשיבה. קודם כל, אני מאוד מצטערת. חשוב לי להגיד לך שגם אני קורבן לאירוע כזה. לצערי, הפושעים שפגעו במשפחה שלי לא באמת שילמו את המחיר. זה המצב שבו אנחנו חיים. אוקיי. אני חלק מארגון של אנשים שהחליטו לעשות צדק אמיתי. מה? מי זה? אנחנו יודעים מי רצח את ההורים שלך. מה? איך אתם יודעים והמשטרה לא? יש לנו אמצעים מאוד מתקדמים ואנחנו בטוחים שזה הוא. אבל חלון ההזדמנויות שלנו הולך ונסגר, אז ההחלטה צריכה להיות מיידית. רגע, תני לי להבין. אתם בטוחים שזה הוא? איך אני יכולה לסמוך עליכם? אנחנו נדאג להעביר לך את הכל. תקבלי את כל המידע שידוע לנו. אוקיי. בתיבת הדואר שלך יש מעטפה. במעטפה יש שנת הבת. אם את מעוניינת שהוא ישלם, את לא צריכה לעשות כלום, רק לענות את הטבעת. במידה ותחליטי שלא, אנחנו עדיין נסגיר אותו. ההחלטה צריכה להיות החלטה מיידית כדי שהחשוד לא יחמוק. אבל איך תדעו שאני... אנחנו נדע אם ענדת. כשנפעלה תהיה יחידה לדעת. ההחלטה היא רק שלך, וכל החלטה תכובד. משתתפים בצערך. אבל אני אהיה חייבת לך משהו? לא, אבל אם תענדי, תהפכי להיות חלק מאיתנו.